בית משפט זה דן את אדולף אייכמן למיטה. נאציס 戦犯アドルフ・アイヒマン、イスラエルで死刑の判決が下され、秘密裏にある計画が進められた。למה אנחנו בונים קרימטוריום נאצי? אנחנו לא עושים את זה. יהודים לא נשרפים. תגיד לפרא האדם הזה שאת אייכמן שורפים כאן. הנאצי לא עוזב את הכלא לפני שהוא הופך לאפר ואפר. אמור להיות אפר, לא? לא נצטרך עוד מבאר. 今まで描かれることのなかった処刑までの最後の日々。ניסיתי זאת בעצמי, אבל אני לא יכול לתת לזה לקרות בעולם שלי. 激動の時代に彼らが見たものとは。אני נגעתי בהיסטוריה. אולי נגע בי. 6月0日、アイヒマンが処刑された日。